שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 באוקטובר 2016, יום של ירח באריה שמתחיל עם משולש לוונוס בבוקר. משולש לוונוס זה תמיד זמן שבו אנחנו יכולים ליהנות מהחיים יותר, מאוכל, משתייה, מחברה אנושית, מעצם העובדה שאנחנו חיים פה בתוך עולם חומרי, בתוך גוף חומרי, שיש לו חמישה חושים. זה זמן שאנחנו יכולים לשחות את המיץ מהחיים ולקבל יותר סיפוק. ואחרי המשולש היפה הזה בבוקר, יש גם משושה ליופיטר, זמן שעוזר לנו לראות את האור, לראות אופטימי, להבין דברים בצורה יותר עמוקה, ולחבר אחד ועוד אחד משני דיסציפלינות שונות לכדי אמת משותפת אחת, מרחיב את האופקים שלנו, נותן לנו תחושה שהחיים האלה הם מלאי שפע. וזה ממשיך איתנו עד אחרי הצהריים. אמנם יש באותו זמן גם 150 לנפטון, והירח יהיה במולות לאופק. מה זה אומר? זה יוצר סינדרום שבו אנחנו מצד אחד חייבים להרגיש שצריכים אותנו. חייבים להרגיש שזקוקים לנו. שבעצם בהיזקקות הזאת של אחרים אלינו, אנחנו יכולים להרגיש לגיטימציה. לגיטימציה למי שאנחנו, לתפקיד שאנחנו לוקחים, לגיטימציה רגשית. לקחת את החלק הזה בחיים של האהובים שלנו. אבל אנחנו צריכים להיזהר, כי ה-150 הזה אומר, תיזהרו, אתם יכולים לתת יותר מדי, ואחרי זה, זה יכול ליצור תחושה של קורבנות, של ויתור גדול מדי, ולהביא לידי חיכוכים. לאחר מכן, יש משולש לשבתאי, בלילה, בשעה 10 בלילה, זה זמן שבו אנחנו יכולים באופן כללי לקחת אחריות יותר טובה על הכתפיים, ולזוז קדימה בחיים עם כל המטלות שיש לנו, עם גב ישר ועם חיוך על הפנים, ואין בזה שום דבר רע. הזרה היחידה זה תהיו גמישים, אל תתקעו על רעיונות היום בלילה, יש גם 150 לפלוטו, והעניין כאן הוא להיות באמת, לתת לסביבה להשפיע על הדרך שלי, ולא להחליט ולעשות אותה לבד, ללא כל איזון חוזר מאחרים. בכלל בשמיים יש עכשיו 150 בין יופיטר לנפטון, היום זה גם יהיה יוד עם הירח, זה אספקט של ניקוי, זה אספקט של טיהור, זה אספקט שבאיזשהו מקום, אם תרצו ונחבר את זה לזה שאנחנו חיים בישראל בחג הסוכות, מכין אותנו לקראת העבודה שיש אחרי החגים, זה אספקט שעוזר לנו לאסוף את עצמנו, לשים את מה שלא חשוב בצד ולהתחיל להסתכל קדימה. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, ואני מזכיר ב-31 לחודש, קורס אסטרולוגיה התפתחותית איתי בפורמט וובינארי, אפשר להתחבר מכל מקום בעולם, דרך המחשב או הטלפון החכם. אני אשמח לשמוע עםכם, ושתהיו גם אתם חלק מהכיתה הזאת. כאן בועז פיילר, להתראות.